שלום רב, אני אביאל אליהו, בוגר הנדסה רפואית ממכללת אפקה. אני רוצה להציג בפניכם את הפרויקט שאני, משותפי עידן גלילי, שבגלל הקורונה לא יכול להצטרף אליי, עבדנו עליו במשך שנה וחצי, בהנחייתו של אסף גור. לפני שאספר לכם על הפרויקט עצמו, אני רוצה לספר לכם על סיפור קטן שבגללו בחרתי בנושא הזה. לפני כמה שנים דיברתי עם חבר בשם גל, שהייתי במכינה קדן צבאית, מכינת גל, והוא סיפר לי שבזמן שירותו בתור לוחם, הוא סבל משברי מאמץ. שברי מאמץ אלה שברים קטנים בתוך העצם, שבגלל מאמץ גדול שחוזר בתדירות גבוהה, הופכים לשברים גדולים שגורמים לכאב רב. גל סיפר לי שלא הייתה שום דרך למנוע את השבר, כי לא ידעו שהשבר מתפתח בכלל. אחרי השיחה עם גל, הבנתי שאני חייב למקד את הפרויקט הגמר שלי בזיהוי של שבר מאמץ. ואכן פרויקט הגמר שלנו, שאני מציג בפניכם היום, מתייחס לניבוי וחיזוי של שבר מאמץ, בעצם השוק. אז כמו שהזכרתי מקודם, שבר מאמץ הוא בעצם שבר קטן שיש בתוך העצם, שהופך לשבר גדול. בדרך כלל, העצמות שלנו יכולות להתמודד עם השברים הקטנים האלה ולרפא אותם בלי בעיה. אבל בגלל תדירות גבוהה של עומסים גדולים, הנזק שהעצם סופגת גדול יותר מקצב הריפוי שלה. שברי מאמץ נפוצים מאוד בצבא ואצל אתלטים, במיוחד שברי מאמץ בעצם השוק. לפי מחקרים שונים, יש בין 6-50% מכלל אוכלוסיות הללו שסובלים משברי מאמץ. יש כל מיני דרכים לנסות להתמודד עם שברי מאמץ, דוגמה למדוד גורמי סיכון כמו תאוצת עצם הטיביה, או לחלופין בניית תוכניות אימון מיוחדות. הבעיה עם הדרכים הללו, שאין דרך לכמת את הסיכוי לשבר, ואין דרך לבדוק את זה לאורך זמן. אולי אפשר למצוא כמה דברים חריגים, אבל זה לא אומר בהכרח שיש שבר, או שמתפתח שבר. ולכן הפרויקט שלנו מציע אלגוריתם ניבויי, שכתלות בזמן ובמאמץ המשתמש, הוא מציג לו את ההסתברות לפתח שבר מאמץ. אז מה המערכת שלנו כוללת? המערכת שלנו כוללת 3 חלקים. מדרס חכם, רצועה חכמה ואפליקציה. המדרס החכם כולל בתוכו 4 חשני לחץ שמטרתם לזהות את עוצמת הדריכה של המשתמש. בנוסף, בתוך המדרס יש חשן תאוצה וג'ירוסקופ שבודק את תאוצת הרגל, וביחד 2 החשנים הללו משומשים לחישוב ביומכני של הכוחות במפרק הקרסול. בתוך הרצועה יש לנו חשן תאוצה וג'ירוסקופ נוסף שמטרתו לבצע חישובים ביומכניים בעצם הטיביה, ובנוסף יש לנו 2 חשני EMG שלה בעצם חיישנים שמודדים את הפעילות החשמלית של השרירים, כדי לדעת האם השריר מתעייף ואת עוצמת ההתכווצות של השרירים. בתוך הרצועה יש לנו גם את לב המערכת, את המוח, את הבקר, ESP32, שמטרתו בעצם לקבל את כל החיישנים, כל האותות מהחיישנים, ובעזרת אלגוריתם וקוד שקטלנו בשפת C++, לבצע את החישובים הביומכניים ולהשתמש באלגוריתם שבנינו. את כל הנתונים הללו הוא מעביר לאפליקציה שיכולה להיות הטלפון חכם או שעון חכם או כל מכשיר חכם אחר. האפליקציה שאותה בנינו בעזרת MIT App Inventor מקבלת מהמיקרו בקר את הנתונים הרלוונטיים והיא מציגה אותם בצורה ויזואלית למשתמש. עכשיו אני אראה לכם את המערכת בפעולה. מה שאני מחזיק ביד זה אחד מחשני ה-EMG שמודדים את הפעילות החשמלית של השרירים, ואותו ננסים על שריר שנקרא טיביאליס אנטיריור. השריר הזה נמצא כאן, אני מבקש מהארי שיעמוד על העקבים, ובעצם כשהוא עושה את התנועה הזאת, אני מרגיש את השריר. מה שאני עושה, אני מדביק את האלקטרודות בדיוק באמצע השריר, ויש לי עוד אלקטרודה רפרנס שאני שם אותה במקום אחר. עכשיו אני אשים עוד חשן EMG נוסף, אני מבקש מהארי שירים קצת את הרגל, תרים קצת את הרגל, מעולה. הוא נמצא פה בחלק האחורי, ובשביל להרגיש אותו, צריך כביכול לעמוד על קצות האצבעות, אז הרי תעמוד על קצות האצבעות, בואו נראה, הנה השריר הזה נמצא כאן, ואפשר לסגור, וחשני EMG שלנו נמצאים. אחרי שסיימנו את זה, יש לנו פה את המדרס, שכמובן יבוא בהתאים לגודל שצריך, במקרה הזה זה גודל של 40, ויש לנו את הרצועה. אז מה שאני אעשה, אני מבקש מהארי לשים את המדרס, אז בוא, שים את הרגל שלך בתוך הנעל. מעולה. ועכשיו מה שאני אעשה,
אני אעביר פה את הקבלים כדי לחבר את החיישן EMG, כי הוא צריך לעבוד כמובן. ועוד אחד. מעולה. נסגור פה את הרצועה. ואת החיישן השני אני גם מחבר. ובעצם אחרי שאני חיברתי את כל החיישנים, אפשר להתחיל להפעיל את המערכת. עכשיו נראה איך האפליקציה עובדת. בעצם ברגע שמתחילים, אנחנו נלחץ על הלחצה של הבלוטוס, ונתחבר לבלוטוס של החיישן, של הבקר. ועכשיו בעצם יש לנו פה כמה אפשרויות. אם אנחנו רוצים להשתמש חדש, נבחר על New User, אם נתחבר נעשה לוגין. בואו נראה איזה משתמשים יש. יש פה אריאל, אביאל, ועוד איזשהו משתמש רנדומלי. נמחק את כולם, כי אנחנו לא צריכים אותם כרגע, נעשה משתמש חדש. אז כמו שרואים בהודעה כאן, האפליקציה מקליטה את המידע ושומרת את זה בזיכרון הפנימי של הטלפון, בתור קובץ אקסל, שאפשר לגשת אליו בסוף האימון, כדי לראות בעצם מה היה. במידה וצריך לפנות לרופא, אפשר לפנות אליו עם הנתונים האלה, וזה יכול לעזור לו להגיע להחלטה יותר נבונה. אוקיי, אז בואו נכניס את השם, נגיד שהשם שלי אביאל. האם אני זכר או נקבה? אני זכר. ועכשיו צריך את המשקל, אז אני שוקל 64 קילוגרמים. עכשיו צריך את הגובה, אני 1.69 מטר. אחרי שאני שולח את כל הדברים האלה, נכנס למסך הכיול של החיישנים. אז החיישן הראשון התחבר והשני התחברו, מעולה. עכשיו נחייל את חיישני הג'יירו. אני אבקש מהמשתמש לא לזוז, לא לזיז את הרגל. וברגע שלוחצים על החיישן, לוחצים על הלחצן, אז תוך רגע החיישן מתקייל. אחרי שהחיישן התקייל, המשתמש צריך לעמוד. וכמו שרואים בתמונה, הוא צריך לעמוד על העקבים שלו, אוקיי? צריך לעמוד רק על רגל אחת, על הרגל שבה נמצא המכשיר, וברגע שהוא עומד, הוא לוחץ על הכפתור עכשיו, ובעצם צריך לעמוד על רגל אחת. אוקיי, אחרי זה, המשתמש צריך לעמוד על קצות האצבעות שלו, ברגע שעומד על קצות האצבעות, הוא לוחץ על הכפתור, ובעצם יש את הכיול. מעולה. עכשיו כל החיישנים שלנו מקוילים, ובעצם אפשר להתחיל את המדידה. אז כמו שכתוב למעלה, צריך ללחוץ על הכפתור הזה בשביל להתחיל להקליט, ואפשר ללחוץ עליו בשביל להפסיק להקליט. בזמן ההקלטה, כל המידע נשמר כקובץ CSV, שזה סוג של קובץ אקסל, בתוך האחסון הפנימי. אז עכשיו נגיד שהמשתמש עומד, והוא רוצה להתחיל את האימון שלו, הוא לוחץ על רקורד. כמו שאתם רואים עכשיו, יש גרף של התאוצה. ולמעלה כתוב אם הוא דורך עם החלק הקדמי או האחורי. מבקש מהמשתמש קצת ללכת, וכמו שאתם רואים, כל דריכה רואים עלייה וירידה של התאוצה. אוקיי? עכשיו המשתמש יכול לדוגמה לראות את הכוח שהוא מפעיל עם הרגליים. והנה, כל דריכה של המשתמש עכשיו רואים עלייה וירידה. אפשר גם לראות את כוח השרירים. עכשיו עושה הליכה רגילה, ובעצם הסוליוס, ברגע שהרגל מנסה להרים את עצמה, אז יש פה בעצם חיזוק של השריר. אפשר גם לראות את הטיביאליס אינטריור. אוקיי, אז זה מה שרואים פה. ברגע שהמשתמש סיים את האימון שלו, הוא קודם כל מפסיק את ההקלטה, ולוחץ על Finish Training, ואז הוא רואה פה סיכום של כל האימון שלו. אז ההסתברות לשבר כרגע היא 0.0%. המשתמש לקח 43 צעדים, הכוח המקסימלי שיופעיל הוא ככה וככה ניוטון, והתאוצה המקסימלית שלו הייתה 3.5 פעמים תאוצת כדור הארץ. וברגע שיסיים האימון, ה-ESP נכנס למצב Deep Sleep, שבעצם מצב שינה, שבשביל להעיר אותו, יש על המטריצה כפתור, לוחצים על הכפתור, ואז ה-ESP מתעורר. אחרי שה-ESP מתעורר, אפשר ללחוץ על Return to Bluetooth, ולהמשיך שוב את כל המחזור.